את כל העולם אני מנהלת בשעת הליכה שלי. היום אני שובר שתיקה. אתה לא מכיר את קובי אפללו? אנחנו פתח נוסעים באוטו, אנחנו כולם שרים. בשבילי התנדבות זה כמו עבודה. אם התחייבתי למשהו, שום דבר לא יזיז אותי משם. אבל אני רק לא מקבלת שכר. כל השאר זה אותו דבר. אני ממש לא יקית, אני מאוד מחפפת דברים ונעה איתם קדימה. אבל חיפוף שזה לא פוגע. זה פשוט חוסך זמן. את הזמן הזה אני מצאת לדברים אחרים. אני צריכה לעשות טלפון. תשמע, דובי, בשבוע הבא אתה תורן. איזה 150 כיסאות וזה... ואני צריכה איזה 4-5 גרלנדות. תשמע משהו, למי אני צריכה להודיע שהחלוקת סלי המזון בשבוע עברה עברת ליום שני? אתה אבונה שאת? אני מביאה לך את המנות למשפחה. אני נורא אוהבת לארגן ולנהל והכל, ואני... אולי בגלל שאני לא יודעת, אני לא מצליחה או שאני לא עושה את זה בשכר כעבודה שלי, אז אני עושה את זה בהתנדבות. אני יוצאת למשמרת? אורן, נדיה. ופחים. כשהגענו לפה, אח שלי היה מפקד האזור של מג"ב, של המתמיד. הוא בא ואומר לו, מי מתנדב למתמיד? מסתכלת על רוני, רוני מסתכל אליי, אומר, אני לא יודע מה זה מתמיד, אבל זה אח שלך, תלכי. וככה באמת התחילה ההתנדבות שלי. פה היישובים הקהילתיים עובדים על התנדבות. האכפתיות, הדאגה לאחרים, לא רק הדאגה לך. פשוט התחברתי לזה ברמות שאני לא חשבתי שאפשר דבר כזה. ברוב הצוותים אני מובילה. פה אני העובד הקטן, וזה שינוי מאוד מאוד גדול. הפעילות האזורית היא של כל התנועות. להספיק זה עניין של סדר עדיפויות. זה ממש עניין של סדר עדיפויות. ואני מספיקה, באמת שאני מספיקה. ואני עם הילדים אחר הצהריים, כי חשוב להיות עם הילדים אחר הצהריים. ולא יודעת, תשמע, יש 24 שעות, זה המון זמן.